שלום, אני לבנה, ואני שלמה, ואנחנו ההורים של אלדד משה. אנחנו רוצים לשתף אתכם בסיפור האישי שלנו. בשנתיים הראשונות לחייו, אלדד התפתח בצורה רגילה לחלוטין. הוא התחיל ללכת למלמל מילים והכל נראה תקין. אבל סביב גיל 2 חלה נסיגה, הוא הפסיק לדבר כמעט לחלוטין. פנינו למכון התפתחות הילד. שם עלה חשד שהוא נמצא על הרצף האוטיסטי, אך לא היו בטוחים על הכדאיות לערוך עבורו אבחון. לאחר מספר חודשים של טיפולים ללא שיפור משמעותי, הפסקנו את התהליך. רק בגיל 5 אלדד התחיל לדבר. חשבנו שהכל הסתדר, אבל עם השנים החלו להופיע קשיים משמעותיים, התפרצויות זעם, אלימות, קושי להקשיב, הפרעות בכיתה וקשיים חברתיים. לאחר אבחון מקיף, אלדד אובחן עם מספר אתגרים התפתחותיים התנהגותיים, ובהם הימצאותו על הרצף האוטיסטי, הפרעות קשב וריכוז והיפראקטיביות, קשיי שפה, אלימות סלקטיבית וחרדה חברתית. בהמלצת הרופאים התחלנו טיפול תרופתי, כולל ריטלין ובהמשך אתן, לצד תרופות נוספות. כך זה היה נמשך 6 שנים. במסגרת הלימודית אמרו לנו שהוא מתפקד היטב, אבל בבית התמונה הייתה אחרת לגמרי, בשל התפוגגות השפעת התרופות, התפרצויות כעס ואלימות, קושי להירדם, רעשים וקולות בלתי פוסקים, תזונה מצומצמת ובררנית מאוד, מתחים עם אחיו הקטן, אווירה מתוחה בבית כולו. אפילו הכלבה שלנו הייתה מגיבה בהתפרצויות כעס בשל ההתנהגות שלו. הרגשנו שאנחנו מקבלים שקט תעשייתי בשעות הלימודים, אבל לא באמת פותרים את שורש הבעיה. מה שעוד הטריד אותנו זה שבקרוב יחול בר המצווה שלו, והיינו בחוסר ודאות כיצד נחגוג לו את השמחה. בשלב מסוים התחלנו ללמוד יותר על תזונה, בריאות טבעית והשפעתן על הגוף והנפש. הבנו והאמנו שיש דרך אחרת. נחשפנו לספרו של דוקטור ג'יי גורדון, בלי ריטלין. שם הייתה הקדמה של דוקטור שולמית לוריה. החלטנו להתחיל את התהליך דרך דוקטור שולמית. בהדרכתה התחלנו תהליך הדרגתי ומבוקר של הפחתת התרופות בשילוב התאמות תזונתיות ותוספי תזונה מותאמים אישית. זה לא היה קל. אמנם בתחילת הדרך חלה החמרה זמנית בהתנהגות, שזה היה צפוי שזה יקרה כחלק מתהליך הגמילה מהתרופות, וקיבלנו לא מעט תלונות מהצוות החינוכי. אבל החלטנו לא לוותר. לאט לאט התחלנו לראות שינוי מדהים. אלדד התחיל לגוון בתזונה, להתבטא מוזיקלית, להביע רגשות, לשחק יפה עם אחיו, לגלות שמחת חיים, להגיע ראש וראשון לבית הכנסת לתפילות ולשיעורי תורה בהתלהבות ורצון, לתקשר בצורה בוגרת וברורה יותר. ואף ליהנות מהקשר עם הכלבה שלנו. והשיא היה חגיגת בר המצווה שלו. זאת הייתה שמחה עצומה ומרגשת. הרגשנו שקיבלנו ילד חדש. ילד חיוני, שמח, מחובר, מלא פוטנציאל. אנחנו פונים אליכם, הורים יקרים. אם גם אתם מרגישים שהתסמינים מנוהלים, אבל הילד שלכם עדיין לא באמת פורח, אם אתם עדיין מרגישים מתוסכלים ממצב בריאות נפשו וגופו של ילדכם, אם אתם מחפשים גישה טבעית, מקיפה ומעמיקה, שיעשה לילדכם ולכם רק טוב, אנחנו ממליצים מכל הלב לפנות לדוקטור שולמית לוריה. עבורנו זאת הייתה נקודת מפנה ששינתה את החיים לכל המשפחה. תודה רבה דוקטור שולמית, מכל הלב.